בוקר טוב. אהלן ג'מה. היום אני בן 55. אז הבדיחה הזאת היא לבחור הנחמד שביקש רן. איזה קוד אחד יושב בפארק עם הכלב שלו ושם עליו פתק למחירה כלב שיודע לדבר. אנשים עוברים, לא מאמינים, באים לכלב, אומרים לו איך קוראים לך? הכלב אומר להם ג'וני. אנשים, מה? אתה באמת מדבר? אומר להם כן, אני מדבר. וואו, משתגעים עליו, אומרים מה אתה אומר? מה אתה עוד יודע לעשות? אומר להם אני עושה הכל, אני גם שר, אני יוצא למבצעים בחסות הצבא, אני תופס מחבלים, אני מביא אותם למשפט, אני שומר עליהם, ובכל מקום שיש מקרה רצח אני הולך מריח והולך תופס את המחבלים, מביא אותם. אנשים עמומים, הכלב מדבר כזה יפה, מסתכלים על הקורדי, אומרים לו אנחנו מיקו, ואת הכלב הזה אתה מוכר? מה אתה השתגעת? אמר להם כן, הוא פחד שקרן זה. זה הכלב של החייל שלי, שיהיה רק בשמחות. I love you, happy birthday to me, 55 years old. ולאחיין שלי רן, אני מאחל לך להיראות מכוער כמוני בגיל שלי. I love you forever. יאללה ביי.